אומרת התורה, הלו, שים לב לסימני מפריסי הפרסה ומזה תלמד יסוד. מה? סימני התאורה. מה הם? מעלה גירה. מה זה מעלה גירה? הוא אוכל ועוד פעם מעלה. לפני שאתה מדבר, תחשוב, תעלה ועוד פעם תחשוב. אל תמהר להוציא מילים מהפה שלך. המהירות, רבותיי, גורמת לאדם לצרות. הפזיזות מביאה את האדם לצרות. הבעל החובות הלבבות, רבנו בחיי, כותב, החרטה פרי המהירות. אתה יודע מה פרי של המהירות? אדם שממהר, איזה פירות מגדל העץ הזה של מהירות? חרטות. תמיד מהירות יצא לך חרטה. איי, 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 למה ניירתי? חבל שלא עצרתי לחשוב. סוף מעשה במחשבה תחילה. לפני שמדברים, חושבים. לא מדברים ואז חושבים, אלא חושבים ואז מדברים. כדאי לדבר, לא כדאי לדבר. מותר לדבר, אסור לדבר. מתאים הזמן הזה עכשיו, מה שנקרא טקט. המומנט הזה עכשיו מתאים, או שזה נכון, אפשר להגיד, אבל זה לא עכשיו, זה לא הזמן. מי שיחשוב כך ויעשה כך, יחסוך מעצמו בחיים שלו צרות, צרורות. אבל רבותיי, מי שלא יתבונן, ויוציא מילים מהפה שלו, תזכור. לפני שהוצאת את המילה מהפה, אתה בעל הבית עליך. כשיצא מהפה שלך, היא כבר בעל הבית עליך. שם כבר אתה בבעיה. אתם יודעים שמילה יותר קשה למחוק מאשר מכה, בוקס, סתירה, הרבה יותר קשה למחוק מילה. בן אדם יכול להגיד לך אחרי 30 שנה, אני לא אשכח מה שאמרת לי לפני 30 שנה. אני כבר שכחתי, לא יוצא, לא יוצא, מילה. מה אמרת? מעלה גירה. בן אדם תהיה מעלה גירה, תדחון ותדחון ותדחון, הדק את ותבדק ותבדוק. כן להגיד, לא להגיד, איך להגיד, מה להגיד, תבדוק! כל מעשה שאתה עושה, תבדוק, פחז כמיים, אל תותר. תדע לך, פחז כמיים לא נשאר כלום, אתה מאבד את הכל אם אתה ממהר ואתה פזיז.